אני דוד נחום, בן 27, סטודנט במסלול משולב משפטים, מנהל עסקים התמחות בראיית חשבון, במסלול אקדמיה מחיי המינהל. אני בחרתי להתמחות בקבוצת שיכון ובינוי, הקבוצה הגדולה ביותר לנדל"ן במדינת ישראל. מה שאני הכי אוהב בלימודים, זה שכל בוקר שאני פותח עיתון, או כל ערב שאני רואה חדשות, מה שבמיינסטרים היום, זה משהו שקשור למשפטים, משהו שקשור לניהול עסקים. וזה פשוט מדבר אליי, וזה משהו שאני יכול להתחבר אליו, וזה לא שפה זרה לי. מבחינתי, פרויקט The Leaders זה מעין מכונת זמן שלוקחת אותך 10 שנים קדימה ואומרת לך, הנה אתה במקצוע בעוד 10 שנים. וזה פשוט מדהים בעיניי. מה שהכי מרגש אותי בשיכון ובינוי זה שקבוצה כל כך גדולה ונדלנית, החזון שלה זה לקחת פרויקטים ולהשתמש במשאבים בצורה נכונה וצורה בריאה יותר, אם זה לסביבה, אם זה לצרכנים ואם זה לעובדים. זה מה שכבש אותי בחברה וזה מה שגרם לי להגיע לפה. המנטור שלי הוא סגן היועץ המשפטי של הקבוצה, עורך דין יאיר לבנה. הוא אמר לי, אם יש לך איזשהו תיק ויש לך 1,000 עמודים לקרוא באנגלית, תקרא 1,000 עמודים באנגלית. ואין לי ספק שזה משהו שאני אקח איתי לחיים המקצועיים. אחת החוויות שהכי זכורות לי במהלך ההתמחות זה ממש היה לראות סרט בלי לאכול פופקורן. הגענו לפגישה מאוד חשובה, מאוד קריטית, מסע ומתן נורא מרגש. אין לי ספק שהכלים שצברתי כאן והסוגיות שעברתי עליהם בשיכון ובינוי יעזרו לי להגיע חד יותר, יעיל יותר ופרודוקטיבי לתפקיד הבא שלי.